טיפול בחולה המונשם. עם זיהום במערכת הנשימה, יש לבצע סאקשן במערכת סגורה על מנת למנוע פיזור טיפתי. הציוד הדרוש: מערכת סאקשן, סט לביצוע סאקשן במערכת סגורה, סליין, מזרק, מסכה, כפפות חד פעמיות וספטול לחיטוי ידיים. מערכת הסאקשן בנויה מצינור סטרילי המכוסה בסקית ניילון. מערכת הסאקשן מגיעה במספר גדלים ומתאימה לגודל הטובוס. במערכת ישנם מספר פתחים. פתח ראשון לחיבור למערכת הסאקשן. פתח שני חיבור לטובוס. פתח שלישי חיבור למנשם. בנוסף קיימת צינורית קטנה אליה אנחנו נחבר את המזרק עם הסליין לצורך ביצוע שאיבת הפרשות. הכפתור הכתום המופיע בקצה הקתטר משמש לשאיבה. בעת לחיצה על הכפתור מתבצעת שאיבה של ההפרשות. בעת שחרור מפסיקה השאיבה. קיים כפתור ביטחון על מנת למנוע שאיבת הפרשות באופן קבוע, אותו אנו ננעל. כיצד מחוברת מערכת השאיבה למטופל? יש לנו את החיבור לטובוס, חיבור נוסף למנשם, חיבור למזרק לצורך שטיפת סליין וחיבור למערכת השאיבה. טרם ביצוע השאיבה יש לשאוב למזרק 2-3 cc של סליין. אופן ביצוע הסאקשן: תחילה נשים מסכה כירורגית, נבצע חיטוי ידיים ונשים כפפות חד פעמיות. תוך כדי ביצוע שאיבת ההפרשות יש למדוד למטופל סטורציה ודופק. נזריק 3 cc של סליין לצורך חיכוך הפרשות. לאחר מכן נכניס את צינור הסאקשן פנימה לגובה של 30-35 סנטימטר, נלחץ על כפתור הסאקשן ונוציא תוך שאיבה לסירוגין. ניתן לחזור על הפעולה לפי הצורך. בסיום השאיבה, לצורך ניקוי המערכת, נזריק 5 cc של סליין למערכת, נשאב את הנוזלים הנמצאים במערכת, ובסיום השאיבה ננעל את המערכת.